האבולוציה לא לקחה בחשבון שיש חנויות AMPM שפתוחות 24/7, שבעצם האוכל זמין לי, הדבר היחידי שאני פעם בשביל לקבל את האוכל, הייתי צריכה לרדוף אחרי הנמר כדי יהיה לי את הטרף שלי והגבר שלי יביא לי ואני אוכל את זה. היום אני פשוט פותחת את המקרר, זה מה שיש לי. להזיז ידית, זה הכל. הכל זמין, הכל בשפע, וכשהכל בשפע, זה אחד הדברים שהורגים אותנו, גורמים לנו להשמנה, ולכן ככל שאנחנו חיות פה יותר בשפע, יותר במגוון, יותר באושר תזונתי, כן? אנחנו נראה יותר תחלואה ויותר השמנה. ברוכות הבאות לפרק נוסף של שעשני אישה, ונמצאת איתי היום ליב עזריה. ברוכה הבאה. ברוכה נמצאת. איזה כיף. מאמנת נשות קריירה ואימהות עסוקות, לשינוי מערכת היחסים עם הגוף והאכילה, בעלת הפודקאסט האנשים הבריאים בעולם, ורב המחר של 100 מתכונים לנשים עסוקות. וואו, כמה עשייה. איזה כיף. איזה כיף שאת פה. לקח לנו קצת זמן ממש, להסתנכרן. לגמרי, בסוף להגיע, אבל כל דבר יש לו את הזמן המדויק שלו. אז באמת תודה רבה שאת פה. ואני באמת חושבת הנושא שיחה שלנו היום זה אחד הדברים שמעסיקים לדעתי, אפילו קצת יותר מזוגיות, כל אישה בעולם, נכון? אני לא יודעת אם אי פעם הכרת מישהי שיכולה להגיד שהיא מרוצה, מאיך שהיא נראית, מהמשקל שלה ומכל הדברים האלה. והדבר הכי מצחיק זה שידעת, אני באינסטגרם כבר 5 שנים, לפני כמה שבועות, לא זוכרת, העליתי שאלות תשובות, ומישהי אמרה לי, וואו, רזית תמון, אמרתי, כן, ירדתי 8 קילו, וזה וזה, והמבול הודעות שאני קיבלתי, אני לא חושבת שזה היה כאילו אי פעם בהיסטוריה של העלאות שלי, התעניינות בנושא הזה, ועד היום, שזה כבר עבר כמה חודשים מאז, שאלות, אז הבנתי שבאמת הנושא הזה זה משהו שמעסיק נשים מאוד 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 מאוד, ובשביל זה רציתי שנדבר בתור המומחית שהלכה לחקור, ותספרי באמת איך הגעת למקום הזה. לעולם הזה. אז לעולם הזה הגעתי ככה, אני עוקבת חור וכאב ישן של 18 שנה של בולמיה, של הפרעת אכילה. עד לפני יותר מעשור עסקתי בעיצוב פנים ועיצוב חללים, וכשריפאתי את עצמי ידעתי שזה מה שאני ארצה לעסוק בו בחיי. לא כי אני חושבת שלכולנו יש הפרעת אכילה, אבל אני חושבת שבמאה ה-21 לכולנו יש הפרעה באכילה. אנחנו אוכלות ואוכלים, בלי קשר לרעב הפיזיולוגי שלנו, אנחנו אוכלים כמענה לצרכים רגשיים, כשמשעמם לנו, כשעצוב לנו, כששמח לנו, כשבודד לנו, ובעצם אנחנו מוצאים את עצמנו שאנחנו בעצם שמים איזה פלסטר על כל רגש בסקלת הרגשות שלנו עם האכילה שלנו. כי אם פעם אכילה הייתה למען השרידות שלנו, אבל ברוך השם אנחנו חיים פה בעולם השפע והנוחות, ואוכל הוא חלק מהתרבות שלנו, ובטח אנחנו כמדינה, ועם ריבוי של חגים ויציאות משגרה, אז האוכל הוא מאוד מאוד נוכח. אז אני חושבת שזה משהו שמעסיק הרבה נשים בעיקר, אני עובדת בעיקר עם נשים, באיך אפשר ליהנות מעולם השפע, אבל שעולם השפע לא יגרום לנו נזק בהשמנה, בתחלואה, וזה מה שזה עושה. אנחנו חיות בעולם שאנחנו יודעים פה לייצר טילים ומהפכת הידע, וידע לא חסר, אבל משהו עם האכילה שלנו, עם העצם הדומם הזה, עם העוגה הזאת שנמצאת על השיש, הרבה פעמים אנחנו לא נוכל לעמוד בפניה. אז זה מורכב, אז לא פלא שככה קיבלת מבול של שאלות. שבאמת, איך את מסבירה את זה? זאת אומרת, מה קורה לנו שמה מול האוכל, שזה כל כך קשה לנו לעמוד בפיתוי הזה? אני חושבת שלפני מה קורה לנו עם האוכל, זה מה הציפייה שלנו. קודם כל יש לנו ציפייה, אנחנו חיים בתרבות אינסטגרם, תרבות של רשתות חברתיות, אנחנו רואות הרבה מאוד מודלים, ואנחנו רוצות כזה או כזה או כזה. אנחנו רגע שוכחות שהגוף שלנו הוא קודם כל, יש לו מרכיב גנטי, ויש לו מבנה גוף שמותאם
לקוד הגנטי שאני קיבלתי במתנה מאמא או אבא שלי, ונראה לנו שאנחנו בעולם האפשרויות הבלתי נגמרות, ואני רוצה כזה או כזה או כזה. אז קודם כל, מין ציפייה שהרבה פעמים היא לא ריאלית ולא תואמת את מה שאני מסוגלת להפיק מהגוף שלי. ובואי, יש ציפייה בעולם הזה, שאנחנו גם נהיה יפות, וגם נהיה אימהות טובות, ונהיה גם וגם וגם וגם. ואני חושבת, מתוך המקום הזה, יש איזה שבר מאוד גדול, ותוסיפי לזה את כל הטרנדים התזונתיים, שבאמת, כל יום אנחנו הולכות לישון וקמות עם טרנד חדש. והדבר שהכי קל לנו לעשות זה לקפוץ על כל טרנד חדש, כי אנחנו אומרים, הנה זה יעבוד. אז עכשיו התזונה הקטוגנית יש לה הייפ מטורף, אז אולי אני אנסה את התזונה הקטוגנית, או אולי צום לסירוגין, או אולי תזונה טבעונית, או אולי זה, והרבה בליל של מידע, את כבר לא יודעת מה נכון. וגם כל מידע שמתפרסם, אחר כך קופץ לך גם באינסטגרם סרטונים שסותרים את מה שאמר הקודם, ואת באמת יוצאת, אני חושבת כאילו מבולבלת, מעל ומעבר. בעולם הזה שבאמת כמה שיש יותר שפע של מידע, כך גם יש הרבה יותר בלבול. ואני חושבת שדווקא בעולם הטרנדים, אחד הדברים ששכחנו זה את הבייסיק שלנו. כי כשאני רצה רק אחרי טרנד, ואני עושה עוד דיאטה, רק כי החברה שלי ידעה לשחרר 10 קילו באופן הזה, אני שוכחת מי אני, מה הצרכים שלי, מה מתאים לי. האם רופאה שמגיעה אליי, שעובדת 18 שעות ברציפות, או עושה משמרות לילה, מתאימה לה אותה התזונה שמתאימה למישהי אחרת שעובדת ב8 עד 6, האם התזונה שהתאימה לי בגיל 20 ו30, האם זה משהו שמתאים לי בגיל 40 ו50 ואילך? וככל שאני מבינה את זה, אני מבינה שאחד התזונה שלי צריכה להיות תזונה פרסונלית. הדבר השני זה להבין איזה תפקיד האוכל תופס בחיים שלי. כי אם יש מישהי, כמו אמא שלי לצורך העניין, יש לה 0 אישויים עם אכילה. היא אוכלת כשהיא רעבה, היא מסיימת כשהיא זה, היא גם מהמעצבנות האלו שיכולות לומר, אני שכחתי לאכול. אבל רוב האוכלוסייה לא כזאת. ואנחנו לוקחות את האכילה שלנו להרבה מאוד סיטואציות בתוך היום שלנו. למרות שלא תמיד לא לאכול, זה לשכוח לאכול, זה טוב, כי בדרך כלל אלה שלא אוכלים כל היום, מפצים על זה בערב, ריבית דריבית, ואז זה אפילו יותר גרוע. חד משמעית, רק רציתי לתאר שבאמת אין לה אישויים עם אוכל, בסדר, אוכלת, כזה. זאת אומרת, האוכל זה לא האישו באמת. בדיוק, אבל לרובנו זה לא ככה. עכשיו תוסיפי לכל הדבר הזה, לכל הטרנדים, לכל הדיאטות המגוונות, תוסיפי את האוכל המתועש, המעובד. זה לא האוכל, וזה לא אקרא לו אוכל. זה לא המזון שהסבא שלך אכל, או הסבא רבא שלך אכל, וגם לא המזון שהסבא רבא שלי אכל. אנחנו, ככל שאנחנו גדלים ומתפתחים, אנחנו יותר מהונדסים ויותר מתועשים, וזה משפיע לנו, לא רק על הבריאות שלנו, זה משפיע גם על מנגנוני הרעב והסובה. אנחנו מייצרות מוח רעב כל הזמן. ובתוך תרבות הסטרס, נכון, כל פעם שנכנסתי לפה, ישר הציעו לי, את רוצה קפה? נכון, זה כזה סוגר פינה. אז כמויות של קפה שמייצרות לנו סטרס, ובעצם התזונה שלנו זה תזונה שהיא פחות מקודדת למה שאנחנו אמורות לאכול, ואיך שאנחנו אמורות לחייל את הגוף כדי שיהיה שבע לאורך היום. אז הדיאטות החוזרות ונשנות, התזונה המתועסת, הסטרס הבלתי נגמר פה, שאנחנו פותרות אותו גם כן עם עוד קפה, עם עוד אכילה, כל הדבר הזה מייצר אכילה שהיא בעצם לא מנותקת מהמנגנונים הטבעיים שלנו, של הרעב ושל הסובה. אנחנו אוכלות כי הרבה מאוד רגשות מתקיילים בתוך הדבר הזה. אוקיי, אני עכשיו מנסה לחשוב על המאזינות שלנו, שאני בטוחה שכולם רוצות, אוקיי, לעשות משהו. באמת אמרת שיש הרבה מאוד בלבול, יש את, כמו שאמרת, כל השיטות וכל הדיאטות וכל הדברים. איך מתחילים בכלל? ואני רוצה גם לשאול אותך, מה לדעתך הקשר בין הזכרת בולמיה, בין המצב הנפשי שלנו לבין אכילה? הרי יש קשר ישיר למתי אני הולכת למקרר או מתי לא, למה שקורה לי בפנים.
באופן כללי, הגוף והנפש שלנו הם יחידה אחת, ומי שמפריד גוף או נפש, מי שרק סופר קלוריות, או רק סופר נקודות, אז הוא חוטא למטרה. כי בסופו של דבר, התגובה שלי לאוכל, היא הרבה מעבר לאני רעבה או לא רעבה. אמרנו שהרבה מאוד רגשות אנחנו פותרות דרך האכילה. מה גם תוסיפי לזה אישה במאה ה-21. במהלך היום רוב הנשים מתרוצצות, עובדות בשליחות שלהן, חוזרות 4, מחליפות כובע, נכון? זה הכובע הזה של האימא. ואני בעצם בספרינט מטורף. הרבה נשים מגיעות אחר הצהריים, והדבר הראשון שקורה להם, הן מתפרקות במקרר. למה זה קורה? כי כשאני מתעוררת בבוקר, אחרי שבהנחה שישנתי שנת לילה טובה, אני מתעוררת והכל אצלי מפוקס, התודעה מפוקסת, אני ערנית, המוח הרציונלי שלי, זה שבוחר, בוחר טוב, ולכן אם אני אראה עוגה על השיש, היא לא בטוח שתזיז לי בבוקר, אבל כשאני אראה את אותה עוגה בדיוק בשעה 5 בערב, היא כבר תדבר אליי בשפה אחרת. למה? כי שם זה כבר לא המוח הרציונלי החושב, שם זה כבר המוח הפרימיטיבי שלי. מוח אבולוציוני, שבעצם ההנחיה שלו, בכל פעם שאת רואה אוכל, את צריכה לקפוץ ולאכול אותו. למה? כי אבולוציונית אנחנו לא נועדנו לאכול כל היום. באבולוציה, יום אחד היה אוכל, יום אחד לא היה. אנחנו כל הזמן נעים בין תקופה של שפע לתקופה של מחסור. אז תוסיפי על זה, אם אני מגיעה אחר הצהריים, עם הסטרס, עם העייפות, אני כבר לא חושבת. אולי גם עם הרעב, כי לא הספקתי אולי לאכול צהריים. גם. ואז אני רואה מה השעה, ואני אומרת, טוב, נו, עכשיו נכון. לא יהיה זמן עכשיו לבשל ולהכין, בואי נאכל משהו על הדרך. זה נכון. ככה זה עבד נכון. לי. כזה צ'יק צ'ק משהו על הדרך, ויאללה, הכי זמין והכי נוח זה העוגה. אני גם יכלתי לחיות מקפה ועוגיות, לא, מבחינתי לא צריך בכלל אוכל. אז זה בדיוק שם. אז זה או רעב, שהוא רעב פיזיולוגי שאני מושכת אותו. שוב פעם, למה? כי אני מסתכלת על ההיא באינסטגרם שהעלתה איזה מתכון, ואני נראה לי שזה מה שאני אוכל, אבל אני לא מסתכלת על המכלול של היום שלי. התזונה שלי זה הקפסיטי היומי, מה אכלתי לאורך כל היום, ואם אני לא מסתכלת על זה, אז בעצם אני יכולה בעצם להגיע לסוף היום, כשאני רעבה, מתוסכלת, ואני מוציאה את כל התסכולים שלי דרך המקרר, והנקודה הזאת היא, שהגוף שלנו חושב, המוח שלנו חושב אבולוציונית, ואנחנו חושבות עולם השפע, היא מתנגשת. את מבינה? מה זה אומר? זה אומר שאם אני מבינה, שאני בתור חיה פרימיטיבית, אבולוציונית, בכל פעם שאני אראה אוכל, אני אוכל אותו, אכול כפי, כאילו אין מחר, כאילו בדיוק. תאכל עכשיו, כי אתה לא יודע מה יהיה מחר. פשוט האבולוציה לא לקחה בחשבון שיש חנויות ה-MPM שפתוחות 24/7, שבעצם האוכל זמין לי, שבעצם הדבר היחידי שאני פעם בשביל לקבל את האוכל, הייתי צריכה לרדוף אחרי הנמר, כדי שאני, יהיה לי את הטרף שלי, והגבר שלי יביא לי ואני אוכל את זה. היום אני פשוט פותחת את המקרר, זה מה שיש לי. להזיז ידית, זה הכל. הכל זמין, הכל בשפע, וכשהכל בשפע, זה אחד הדברים שהורגים אותנו, גורמים לנו להשמנה, ולכן ככל שאנחנו חיות פה יותר בשפע, יותר במגוון, יותר באושר תזונתי, כן? אנחנו נראה יותר תחלואה ויותר השמנה. אוקיי, אז מה בעצם עושים? זאת אומרת, את אומרת, פותחים את המקרר. אם אנחנו מדברות על נשים, כמו שאמרת היום, גם קרייריסטיות, גם מגדלות ילדים, גם עובדות, גם משמרת ב', גם אחר כך משמרת ג' עם הבעל, מה, אני פותחת את המקרר, מה הדבר הנכון לעשות? אז קודם כל, את לא פותחת את המקרר, את קודם כל מתחילה לחשוב, כן, כמו אישה שרוצה להזין את הנכס הכי חשוב שלה, שזה הגוף שלה. הכי חשוב, מערכת היחסים הכי חשובה שתהיה לנו אי פעם, זה קודם כל מערכת היחסים שלנו עם עצמנו ועם הגוף שלנו. וכשאני מתחילה להסתכל על זה ככה, ולא להסתכל איך אני נכנסת מהר לג'ינס שעלה עליי לפני שנתיים, אז שנייה אני מקבלת הבנה מה אני רוצה לעשות כאן. במקום לרוץ לדיאטות ולטרנדים תזונתיים, אני אוהבת קודם כל לשים את האבנים הגדולות, וקודם כל לשים עקרונות. עקרונות שעובדים, והעקרונות הם עקרונות פשוטים.
אבל מה העקרונות האלו עושים, שתכף נמנה אותם? הם בעצם עוזרים לי לאזן את המערכת ההורמונלית שלי. אני בעצם מנוהלת, כן, כמו מריונטה, על ידי הורמונים, מתווכים כימיים, שהם גורמים לי לקרייבינג שלי, לרעב הבלתי נשלט, וכשאני לומדת לתקשר איתם נכון, אני מתחילה לפעול עם הגוף שלי ולא נגדו. וזה אומר שאני מתחילה בבוקר קודם כל עם למיין את הגוף שלי. להרוות את הגוף שלי, בשנת הלילה הגוף שלי שורף אנרגיה, אני מאבדת נוזלים. אם אני על הבוקר לא שותה קודם כל את המים שלי, אני מערבה את הגוף שלי, אני בעצם גורמת לעצמי. הרבה פעמים אני אפרש אולי צמא כרעב, וישר הולכת לקפה, שגם הקפה הוא משתן אותי. ולכן הדבר הראשון, אני רוצה לוודא שאני ממיימת את הגוף שלי לאורך כל היום. אז זה הדבר הראשון שיכול בעצם לעזור לי לאזן את הגוף. הדבר השני שאנחנו רוצות לשים עליו את הדגש, בטח ככל שאנחנו מתבגרות, זה ממשק החלבון שלי, וכמות הסיבים היומית שאני צורכת, ובעצם לראות כמה אני מאוזנת בתזונה שלי. וכשאני מדברת על איזון, אני לא מדברת על מגוון, אני לא חייבת עכשיו לגוון, אני יודעת שיש גישות שאומרות, תגווני כל יום את הסלט שלך, לא על זה אני מדברת על זה שהאבנים הגדולות הן קודם כל, אני רוצה לדעת שאני ממיימת את הגוף שלי, שיש לי בכל ארוחה שיש בה מרכיב שהוא חלבוני, כי חלבון הוא תומך סובה, ובטח ובטח ככל שאני מתבגרת, אני רוצה לא לאבד מסת שריר, ואני רוצה לשמר את מסת השריר שלי, כן, גם על ידי תפוקה יומית של חלבון, סיבים שהם מאוד חשובים והם מייצרים אצלי סובה, וזה לא רק מה אני אוכלת, זה גם איך אני אוכלת, ובאיזה תדירות אני אוכלת. אם פעם דיברנו על זה שאנחנו רוצות לאכול הרבה ארוחות קטנות במהלך היום, כדי שלא תהיה לי נפילת סוכר, היום אנחנו יודעות שאם אני אקח את הארוחות שלי, ואכניס אותם למשבצת של ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, אולי איזה נשנוש קטן באמצע, אני עוזרת להורמונים כמו אינסולין להיות מבוסתים יותר, וכשהורמון האינסולין שלי מבוסת יותר, יש שריפת שומן טובה יותר. וזה בכלל לא קשור למה אכלתי. פה דיברתי רק על האופן שבו אני אוכלת. ואם אני מתחילה לחשוב ככה, אז אני כבר לא אגיע ב4 אחר הצהריים, כי הייתי בטרפת של היום. אני יצאתי משעה 8 בבוקר, אנחנו ב2 בצהריים מקליטות. אני יצאתי מאורגנת בתיק שלי, כי ידעתי שאם אני אגיע, ואין לי שרשרת חסינות, אם אני אגיע הביתה, כשאני גובעת, אני אפרק את המקרר. אני מכירה את ההתנהלות האבולוציונית. אז אני מחייכת, כי אחד הדברים כשהתחלתי לפני חצי שנה את התהליך שלי, שפעם ראשונה בחיים, אני אף פעם לא סבלתי מעודף משקל, אבל פעם ראשונה בחיים שהחלטתי שזהו, שמשהו קורה לי, הרגשתי נפיחות, הרגשתי שאני לא אוהבת מה שקורה, ומי שעוקבת אחריי יודעת שאני מתאמנת המון. אין משהו שאני לא עושה, ספינינג ואימוני כוח והליכות, כל היום ממש, וזה לא עוזר. זאת אומרת, משהו קרה, אני לא יודעת אם זה גיל 40 פלוס, משהו קרה, והחלטתי שאני עושה איזשהו תהליך, לא משנה, הגעתי לאיזה רופא, שהומופת או נטורופת, כל מיני דברים כאלה ביחד, והדבר שהיה הכי קשה לי בעולם, ואני בן אדם הכי מאורגן, זה היה באמת להתארגן מראש על הארוחות, כדי לא להגיע למצב שכמו שאת מתארת, וזה היה באמת החלק הכי קשה. וואו. הכי קשה. יש לי הרבה מה לומר. קודם כל בחיים האלו, בטח בתפעול של הגוף שלנו, אין קיצורי דרך, וזה משהו שחשוב לומר. אין קיצורי דרך. אנחנו חיים בתרבות האינסטנט, אנחנו רוצים הכל מהיר. אין בעיה, אמרה לי לעשות ככה, הרבה נשים, אני אומרת להם, אתן רוצות שינוי, אבל לא רוצות להשתנות, לא רוצות להתאמץ כדי להשתנות. עכשיו, המאמץ הזה, אחד זה מאמץ מתגמל. את יודעת, זה ברמה שאת קמה בבוקר, ואת מכינה לך את מה שאת עומדת לקחת איתך, נגיד, החוצה, את תוקעת דגל, את אומרת לגוף שלך, היום אני הולכת איתך. היום אנחנו יחד,
הולכים להזין את המכונה המטורפת הזאת, שמזיזה כל חלום בעולם שלי. זה מיינדסט. וכשאני מתחילה לחשוב ככה, אני כבר פועלת אחרת. כי בינינו, כשמדובר בילדים שלנו, אז אנחנו נכין להם את הפרי הכי יפה, וכשהבנות היו קטנות, הייתי מסדרת להם את הכל בצור. אבל מה איתנו? ונכין להם דברים שלעצמי לא הייתי משקיעה ומכינה. בדיוק. מה שאני, זאת אומרת לעצמי, אני חושבת שאחד הדברים שזה באמת לימד אותי, זה קודם כל להתכונן כבר יום לפני כן, הייתי מסתכלת על הלו"ז שלי, איך הוא ייראה. עכשיו אני לא יודעת אם זה טוב או לא טוב, אבל באופי שלי יש לי משמעת עצמית מטורפת. זאת אומרת, הוא אמר לי, תקשיבי, זה מה שאתה עושה חודש, נתן לי, ממש ישבנו שעה וחצי, בנה לי מה לאכול, באיזה שעה, ואמר לי, את לא מורידה מכלום, מה שאני נותן לך, את אוכלת. ופתאום זה נורא מוזר, אתה שאת מגיעה, דיברנו על תרבות, משפחה בוכרית, שולחן שבת זה חצי חלה, עם הדגים, ופתאום אני אומרת, רגע, יום שישי מגיע, מה אני אוכלת בשבת? עכשיו, לשבת ולהכין לעצמי את הפרגית, עם הירקות הקפואים שבחיים לא קניתי, אני מודה לפני כן, בחיים לא אכלתי לו ברוקולי, לא את הספרינג בינס, לא הייתי נוגעת בדברים האלה, פתאום להכין את הכל, זה היה נראה כזה לא מזמין, ולחמם את זה על הפלטה בשבת, שזה עוד לחמם, כשזה טרי זה לא כזה טעים, אבל לא משנה, זה בסוף היה טעים, היום אני מתה על זה והתרגלתי, אבל אני אומרת, זה היה ממש התארגנות, אבל אני החלטתי שכשאני עושה משהו, וזה בכל דבר, אני עד הסוף, לא, אין פשלות, אין להתייאש, ובגלל זה גם הייתי נורא מסודרת, אבל אני חושבת שההבדל הגדול היה, יש לי חברה טובה מאיה, שזה בעיקר בזכותה, כשהיא לקחה אותי אליו, לאותו רופא שהיא הייתה אצלו, חזרתי ממנו והייתי מאוד כועסת. אמרתי לה, מה? הוא אמר לי שיותר הוא לא מסכים לשתות קפה עם חלב, שהחלב הורס את האיכויות של הקפה, וזה עושה את הצסה בבטן, והייתי שותה, אמרתי לך, הייתי חיה על קפה, ועכשיו כל בוקר הייתי שולחת לה את התמונה של האמריקנו שלי, וכותבת לה הקפה הדוחה שלי, כזה. היא התקשרה אליי, אמרה לי, תקשיבי לי טוב. את מתכוונת להמשיך ככה? אל תעשי את זה. היא אמרה, תוותרי. אם את ככה מתייחסת למה שאת אוכלת ולאיך שאת עושה את זה, תוותרי. היא אומרת לי, את צריכה להסתכל על הקפה ולהגיד שאת עושה לעצמך טוב, שאת מכניסה את זה לגוף שלך, וזה היה לי נורא קשה, שזה מה שאמרתי לך מקודם, השינוי התפיסתי הזה, כי כולם סביבי אמרו לי, מה את מתחילה עם השטויות האלה? גם בלי זה בתור אנשים ששומרי כשרות, מה כבר נשאר לנו לאכול בעולם? אז מתוך המעט שיש לך, גם פה את הולכת להגביל את עצמך, וזה באמת היה בהתחלה, כאילו כל פעם שהייתי רואה אנשים אוכלים פיצה ופסטה, הייתי כזה, אתה יודעת, זה היה כאילו כולה חודש, זה לא, אבל זה היה כאילו, כזו תחושה כזאת של כאילו לוקחים לי משהו, או אני מורידה מעצמי, ואז שהחלטתי שאני באמת מבינה שלגוף שלי זה לא בריא, ושלי זה לא טוב, ואני מכניסה ונותנת לעצמי רק את מה שהכי נכון והכי טוב לא, זה עשה לי שינוי מטורף. ואני זוכרת שיום אחד יצאנו ממסעדה איטלקית, אני ובעלי, שדרך אגב, מאז שאני התחלתי את התהליך, אני בכלל לא רוצה ללכת למסעדות, ומה זה מבואס? אבל זה עבר לי. והוא סיים לאכול את הפסטות והפיצות, ואני הזמנתי פעם ראשונה במסעדה איטלקית, אני מזמינה איזשהו דג על הפלנשה, ואני דומרת לה, את הירקות האלה אני לא אוכלת, תשימי לי יותר מהירוקים. עכשיו אני יוצאת, בלי כינוח, בלי כל הדברים שאני רגילה, ואני כזה מסתכלת, ואז פתאום אמרתי, אוקיי, אמנם אני כאילו די מבואסת שלא אכלתי את מה שהם אכלו, אבל אמרתי, פעם ראשונה שאני יוצאת מהמסעדה, ואני מרגישה כלילה, הבטן שלי לא מרגיש לי בכמו חודש חמישי, וכל העדת לא עולה לך אוכל, ולא קשה לך, ולא קל לך, ואמרתי, וואו, זה ממש, זה מדהים. אז אמרתי, בוא כאילו גם שמתי לב, אמרתי, בשביל כמה זמן האוכל בחייך שלנו, באמת זה עניין של שניות שאנחנו מרגישים את הטעם, זה הכל, ואני חושבת שעד שלא עשיתי את הסוויץ' מהמקום הזה שהבנתי, שאני דואגת לעצמי ורוצה לתת לגוף שלי מה שהכי נכון לו, ולא מה שטעים לי לחייך, וזה פשוט עבד מדהים, והיום שכבר אני סיימתי את זה מזמן, אני עדיין לא יכולה לחזור לאכול כמו שאכלתי פעם, אני כבר לא מסוגלת. אפרופו סוכרים, אני בימים הראשונים, את יודעת, בהתחלה או חודש ראשון, את מוריד לך סוכר מהכל. היה לי ממש כמו קריז של בן אדם אחרי, תקשיבי, אני 3 ימים, קודם כל הייתי עייפה ברמות שלא הבנתי, אני כל יום כותבת, אמרתי לו, תקשיב, סרט, אני לא יודעת מה קורה לי, אני עייפה, פיצוצים, אני לא סובלת מכאבי ראש בחיים, כאבי ראש שאי אפשר להסביר אותם, אז הוא אמר לי, זה בסדר, הגוף שלך, כמה הגוף היה רעיל, כן, ופשוט הוא לא יודע איך להתמודד עם זה, עוד כמה ימים זה יירגע. תקשיב, הייתי חולת עוגיות וביסקוויטים וקפה, וזה פשוט מדהים שאני אפילו לא מתגעגעת לזה, ואני כאילו מסתכלת על זה היום. אז אני חייבת לומר שאת בסקאלה ממש של באמת, את לא מאפיינת את מרבית האוכלוסייה, כי מרבית האוכלוסייה נכנסים לדיאטה קיצונית, מורידים, ולא מצליחים גם לשמור. ואז ברגע שנגמר, הגעתי ליעד, מפצים את עצמם. בתור אנשים, מנגנון ההישרדות שלנו, עובד על הטיית השליליות. מה אני מפסידה?
אז כשאומרים לי, אני עושה דיאטה, אז אני רואה מה אני מפסידה. אני זה מה שהיה לי בהתחלה. מפסידה את הפסטה, את הפיצות, את ההמבורגר הזה. ואני כל הזמן מחזירה את אותה אישה שמגיעה אלינו לעשות תהליך, למה אני מרוויחה? מה יוצא לי מהמקום הזה? כי זה אף פעם לא נשאר בגזרת הפיצה והפסטה. וכשאני מתחילה לראות את האדוות שזה מייצר לי, כי הרי האדווה היא לא רק אצלי. נעים לי שאני קמה בבוקר ואני לובשת את הבגדים שלי ואני מרגישה טוב עם עצמי, זה נעים, אבל הטוב הזה מוקרן הלאה, כי זה משפיע על הילדים שלי, זה משפיע על ההורים שלי, זה משפיע על בעלי, ההוויה שלי בעולם היא אחרת, כשלי טוב עם עצמי. ולכן כשאישה אומרת לי, סליחה שאני מדברת שטחי, אבל כן אני רוצה להוריד את 5 קילו, לא, זה לא שטחי. ממש לא. זה לא שטחי, כי מתחת 5 קילו, יושב הדבר הכי חשוב. בעצם מה את אומרת לי? את אומרת לי, אני רוצה לחזור לאהוב את עצמי. זה מה שאני רוצה לחזור, לאהוב את עצמי. זה לא שטחי. זאת בקשה שיש בה הרבה מאוד משמעות. אז מהמקום הזה, פעם כשמישהי הייתה אומרת לי, אני רוצה לרדת 5 קילוגרם, הייתי אומרת לה, התהליך לא בשבילך, אבל הרבה פעמים, זה הביצה או התרנגולת. איך את אומרת? למה התהליך לא בשבילה? כי התהליכים שלנו הם תהליכי עומק, מנטליים, רגשיים. זה לא רק להוריד את המספר. אנחנו מקלפים ומקלפים, כי אוכל יושב על הרבה מאוד מקומות. אבל זו הביצה או התרנגולת בדיוק כמו שאת אמרת. אמרת, אני התחלתי והייתי נגד, בהתנגדות. בסופו של דבר, זה תפס אותי. ראיתי אחרי ששחררתי מה אני מרוויחה מזה. את הכלילות והכיפיות, ואני יוצאת ממסעדה, וכיף לי, ואני רעננה. ועוד משהו שציין זה שהסביבה כל הזמן יודעת לפדבק אותך, כי הם תמיד רואים אותך בעיניים של עצמם. וזה אני אומרת, תנתקו רעשי רקע, לסביבה תמיד יהיה מה לומר, ותמיד יהיו להם הערות, אבל זה תמיד הערות מתוך המציאות הסובייקטיבית שלהם. ולכן הדבר הזה מאוד מאוד רגשי גם, לעשות תהליך אמיתי. מדהים. אני חושבת שזה מעבר באמת למשקל, זה באמת התחושה, אני חושבת שהשינה שלי נהייתה הרבה יותר טובה, אני כבר לא יודעת מה זה עייפות באמצע היום, שפעם הייתה נופלת עליי ולא הייתה אחרי ארוחת צהריים, לא הייתי יודעת מאיפה זה מגיע, ואיך ממשיכים את היום עם העייפות הזאת, המרץ, הכל באמת, ואני לא מדברת על המדדים הפיזיולוגיים שהשתפרו לו, שהייתי כאילו איזה משהו לא בסדר, אבל הכל, אם זה מבחינת הגיל הביולוגי וכל הדברים האלה. זה ציפורניים וזה הפנים. כשאומרים לי, אבל רגע, מה את עושה בפנים? אני פשוט שותה מספיק ואוכלת טוב. נכון, יש גנטיקה גם, אבל בסופו של דבר, כשאני מרגישה טוב, דרך הזנה טובה שאני מכניסה לגוף, דרך אגב, כשאני מדברת על הזנה, זה לא רק הקינוע עם הדג שאני אוכל. כשאני מדברת על הזנה, זה איזה מחשבות אני מכניסה לי למיינד שלי, גם תוך כדי התהליך, כי המחשבות מחבלות לנו. הן כל הזמן מחפשות אותנו בפינה. ולכן, כשאני מתחילה להזין את המערכת בצורה טובה, אני פתאום רואה את האדוות האלו שזה יוצר. ודיברת מקודם על אני התחלתי שינוי פתאום ראיתי שבגיל 40 משהו לא מסתדר. וזה גם משהו שצריך לדבר עליו. כי הרבה פעמים נשים נדמה להן שמה שהם נסו בגיל 20 יעבוד להם גם עכשיו. כי אני בגיל 20 יכולתי לצום יומיים, וזהו, נגמר הסיפור, ירדתי את הכל, אבל זה לא עובד ככה. הגוף משתנה. הרכב הגוף משתנה. ואנחנו רוצות להשתנות יחד איתו, בעצם לתת לו את התנאים שמתאימים לו עכשיו, כי אני של גיל הפוריות שאוגרת שומן באזור הירכיים, זה לא אני של מסדרון גיל המעבר, שהשומן שלי כבר נודד לאזור הבטן, ופתאום נשים אומרות, אני לא יודעת, אף פעם לא הייתה לי בטן כזאת, פתאום משהו, אני רוצה להבין את זה, גם אני תמיד אומרת, אנחנו נמצאות במהפכה הכי גדולה שהייתה פה, וזה מהפכת הידע. ידע לא חסר. הכי הרבה מאי פעם, לדעתי, יש הכי, הכל קיים, ועדיין אנחנו הכי רחוקים מהמקום הזה של בדיוק. לשמוח בזה ולהצליח בזה. אז אני יכולה להשתמש בידע הזה לטובתי, ואני יכולה להשתמש בידע הזה נגדי, ואני אומרת, אם אני מבינה
שהגוף שלי של גיל 20 זה לא הגוף של גיל 40, ואני לא אומרת את זה לא בשבחו וגם לא נגדו, אלא אני אומרת, זה המצב הנתון. בגיל 40 אנחנו מגיעות עם תובנות אחרות. אנחנו כבר לא רוצות להיות רק רזות, אנחנו רוצות להיות חזקות. יש הבדל. יש הבדל בין רק להיות רזה, היה את כל תרבות הקייט מוס, שזה רזון שהוא רזון חולני, לבין להגיע לגיל 40 ולדעת שאני חזקה, שהגוף שלי חזק. אני היום, מעניין אותי להיות חזקה, שאני מרגישה את השריר שלי, כי זה בעצם מה ששומר אותי, גם בנראות וגם בבריאות שלי. והמיינדסט הזה גם כן צריך לעשות שיפט ככל שאנחנו מתבגרות, ואני חושבת בכלל שכשאנחנו מגיעות לגיל 40, אז החשיבה היא קצת אחרת. אני פתאום מסתכלת הוליסטי, ופתאום אני גם חושבת על הבריאות שלי. לא רק על איזה דיאטת קרוב או דיאטות הזויות אני עושה, אלא איך אני גם משחררת משקל, אבל איך אני גם לא מחסירה מעצמי נוטריאנטים, איך אני בעצם מאפשרת לגוף שלי הזנה טובה. איך את לא מפרקת שריר, דיברנו, זאת אומרת, שזה מדהים. שהרבה פעמים נשים, במיוחד צעירות, עושות המון טעויות. זאת אומרת, במטרה לרדת, אני מכירה מלא היום, בכלל בעידן הזריקות, שזה בכלל תופעה מטורפת, ונשים שמריבות את עצמם, דיברת על לא לאכול, ממש, זאת אומרת, אני חושבת שגם בלונג רן זה מוכיח להם שזה באמת לא עובד, כי הנה, הן מגיעות למשקל שהם רצו, אבל אז זה לא מחזיק. נכון, וגם הגוף, ככל שאני צעירה יותר, תור ילדים, הגוף סלחן. הוא יודע לעשות אדפטציה ולתקן את הנזקים מהר, אבל ככל שאני מתעללת בו כל כך הרבה שנים, כן, ובטח אם חציתי את גיל 40, הגוף לא סלחן, ואני אראה את זה. אני אראה שגם אם שחררתי, אני לא בעד אחרי גיל 40 לעשות דיאטות בזק ולרדת מהר מאוד במשקל, כי בסופו של דבר אני יורדת לא רק בשומן, אלא בעיקר בשריר שלי. וזה משהו שאני לא רוצה שיקרה, במיוחד בטווח גילאים האלו ואילך. ולמה באמת זה קורה שכל כך הרבה נשים, נגיד מצליחות לרדת במשקל, אבל לא מצליחות לשמור? זאת אומרת, זה לא מחזיק. אני חושבת שהחלק הקל הוא, כמה שזה נשמע מוזר, זה שבעצם אני יורדת במשקל, אבל ההתמדה היא הקשה. ומדוע? בגלל שכשאני עושה תהליך, אני לא לוקחת את התהליך, אני לוקחת אותו כנקודה בזמן. אני צובעת אותו, אוקיי, איך אמרת, יש לי חודש לא לאכול סוכר, עוד חודש לאכול ככה, הגעתי למשקל היעד שלי, אני לא אפשרתי לעצמי, אני כאילו חנקתי את עצמי גם רגשית, ואז מגיע מנגנון פיצוי, ולכן אני חושבת שתהליך טוב ואיכותי, זה תהליך שבתוכו יהיו לי נקודות יציאה, שבהם אני ידע שאני לא תמיד יאכל את המזון שיזין לי את התאים, ויהיו רגעים שאני אתפנק על עוגה טובה, ואני אזין את הנפש שלי, מכיוון שאני חיה בעולם הזה. ואני רוצה גם ליהנות מעולם השפע, אבל אני רוצה גם לשמר את הגוף שלי. אז אם אני שמה לי את ה-80%, אפילו 90% של הזנה טובה לגוף שלי, ואני משאירה לי את ה-10-20% שיש לי כל מיני נקודות שבהם אני מפנקת את הנפש שלי, אני יכולה לקחת תהליך ולרוץ איתו לאורך זמן. כשנשים באות ואומרות לי, תקשיבי, חברה שלי בדיאטת קיטו, שחררה 15 קילוגרם. עכשיו תראי, בדיאטת קיטו זה אוכלים הרבה מאוד שומן, אבל זה גם אסור יותר מחצי שנה, לא? אז יש פה טווחים שהם שחורים, אבל בעצם אני גם כן, אם אני משחררת מהר משקל, אז אני גם, ולא מטפחת את השריר שלי, יש פה בעיה. אז אני אומרת לנשים, תראו, אם אתן רוצות לדעת, אם הדיאטה שבחרתן טובה לכן, תשאלי את עצמך, האם אני יכולה לאכול כמו שאני אוכלת היום, 5 שנים מהיום? אם התשובה היא כן, אז יש פה משהו. ואם התשובה היא לא, אז כנראה שאני צריכה לגלות גמישות. אני חושבת שאחת התזונות הטובות יותר, שגם שהוכחו לאורך זמן, בסוף את יודעת, תזונה צריך שיהיה לה דאטה, שיש זמן שחקרו אותה. זה התזונה הים תיכונית, שזה תזונה של מזון שיש לנו פה בשפע, עם מזון שהוא עונתי, עם חלבונים גם מהחי וגם מהצומח. בעצם
תזונה מגוונת. וכשאני משתמשת בגיוון הזה, וגם בתוך הגיוון, אני יודעת שנגיד, לא יודעת, אחד ברוקולי לא טוב הכל בסדר, אני צריכה להתאים בתוך המגרש הזה שבחרתי, את מה שנכון ומתאים לי. ומתוך המקום הזה לדייק את התזונה שלי. אבל באמת, התזונה הים תיכונית היא אחת התזונות שיכולות לחלוש על הרבה מאוד מהאנשים באוכלוסייה שלנו. מדהים, את יודעת, אני פתאום דיברת על הבית, ופתאום אני חושבת על באמת, על כמה אנחנו בתור נשים ואימהות שמגדלות את הדור הבא, כמה חשיבות ומשמעות יש למה שאנחנו אוכלות ומבשלות בבית, להרגלים של הילדים שלנו. את יודעת, זה מדהים, את בטח מכירה את זה, אבל כשאני התחלתי לאכול לפי התפריט שנתנו לי, פתאום הילדים שלי נורא התעניינו, והם נורא רצו, את מכינה לעצמך, ופתאום הם רוצים את האוכל הזה, וזה כל כך באמת חשוב להבין כמו כל דבר בהורות, שאני עושה את זה בעצם ממקום שזה טוב, לא רק לי, גם הילדים, אז הרבה יותר קל להם, כי הם מקבלים הרגלי אכילה מגיל נורא קטן, לאכול דברים טובים ולאכול דברים בריאים. ילדים לומדים למידה אגבית, הם לומדים דרך חיקוי של ההורים שלהם. אני לא יכולה לבוא ולומר לילד שלי, תאכל בריא ואני אוכלת ג'אנק, זה מוזר, נכון? כי בסוף אם הוא מחכה אותי, אז הוא יחכה את מה שאני עושה. ומגיל קטן וצעיר יש אצלנו מניחים על השולחן, אני לא מבקשת לטעום, אני מניחה. שרוצה לוקח. יכול להיות שפעם ראשונה, שנייה, היא לא תיגע בזה, ובפעם השלישית יכול להיות שהיא תיקח. אז יש דברים שהן אוכלות, ויש דברים שהן לא מוכנות לאכול, וזה גם בסדר. אבל ככל שנחשוף אותם יותר למזון אמיתי, ככה נראה שהן גם התנהגו ככה, וגם הטעמים של הילדים שלנו משתנים. תחשבי כמה פעמים הטעמים שלך השתנו מאז שהייתי ילדה, עד שאפילו במעברים האלו כבוגרת עשית שינויים. שותה אמריקנו כל היום, במקום איזה קפה הפוך עם 2 סוכר, אז אני מניחה שהשתנה מאוד. תקשיבי, זה שינוי מטורף. שינוי מטורף לגמרי. זה שינוי מטורף. וכן, והאמת שבדיוק הבוקר הייתי עם אחותי בהליכה, והיא אומרת לי, איך את שותה את הדבר? אני אמרתי לה, את מאמינה לי? אמרתי לה שזה טעים לי? כאילו, אני אומרת, זה מדהים איך אנחנו מתרגלים להכל, ואיך הכל באמת קורה לנו בראש. עד שלא חוויתי את זה על עצמי, לא הבנתי את כל אנחנו חייבות לשנות את הסיפור. במקום לספר לעצמי איזה בסה, הוא גמר לי את החיים שהוא נתן לי, לקח לי את ההפוך הזה עם 2 סוכר, לספר לעצמי את הסיפור, איזה מדהים הרופא הזה. נתן לי את האמריקנו הזה, ושחרר אותי מהתלות המטורפת הזאת, בסוכר ובחלב, ובעצם לייצר עוד ארוחה. כשאני שותה עוד קפה עם חלב, זה עוד נשנוש, זה עוד הפרשה של אינסולין, זה עוד קרייבינג במהלך היום. וואו, תראי כמה בנפיט בהנחיה אחת שהוא נתן לך. אנחנו חייבות לשנות את הסיפור הפנימי שלנו, של מה שאנחנו מפסידות, ולהתחיל לראות מה אני מרוויחה מזה. וכשאני שואלת מה אני מרוויחה מזה, אני תמיד אוהבת לעשות דוח רווח והפסד. אם לקחתי עכשיו את השוקולד הזה, כן, שאני לא נגד שוקולד ולא נגד גלידה ולא שום דבר, אבל אם אני במודע יודעת שאני כרגע זה לא מתאים לי, הביס הזה של השוקולד יגרור אחריו חפיסה שלמה. ואני מתחילה לעשות דוח רווח והפסד, ואומרת, אוקיי, מה אני מרוויחה מזה? מרוויחה מזה טעם, נכון? מרוויחה מזה הנאה רגעית, כן? דופמין, שזה גם הנאה רגעית. כן. ואז אני שמה מה אני מרוויחה מזה אם אני לא אקח את זה עכשיו, נכון? אז אני רואה שהרווח הוא רווח בלונגרנג, אני רואה כמה, ואני מסתכלת אחד על השני, ובוחרת האם זה נכון לי עכשיו או לא. לומר שזה תמיד עובד? ממש לא. אני גם לא נגד איסורים. אני חושבת דרך אגב, בתור מישהי עם עבר של הפרעת אכילה, אני חושבת שאיסורים הם אלו, שגורמים לנו לעשות את הדווקא, לפצות בביג טיים, לעשות ככה אימנות. שבמילים אחרות, את אומרת, לא להגיד שיש דברים שאני לא אגע בהם אם אני אוהבת אותם, אלא לעשות את זה, הרבה אומרים, את יודעת, הכל זה עניין של מינון ומינון, אבל כמה זה קשה בסופו של דבר? כן, אבל זה משפט שהוא מאוד פופולרי, אבל בינינו הוא לא באמת נכון. הכל במינון לא עובד לכולן, לא יעזור כלום. אם אני עכשיו, כרגע, אני בקרייבינג לסוכר, בקרייבינג, אני addicted לסוכר, אם יגידו לי הכל במינון, רק קוביית שוק, זה ישאיר אותי יותר רעבה במהלך היום. כשיש לי קרייבינג מטורף, אני חייבת לשבור את ההגה ימינה, לעשות cut, shut down,
כן? כדי לחזור בצורה מאוזנת יותר. אז הכל במינון, זה נחמד, וזה פוליטיקלי קורקט. זה נורא מעניין, כי אני מנסה לחשוב, יש לי חברה מאוד טובה שאנחנו עושות הכל כזה ביחד, והיא אומרת לי, איך את מצליחה? היא אומרת לי, לקחת קובייה אחת של השוקולד, ואת לא תגיב, היא אומרת, אם אני אקח אחד, אני אוכל את כל החבילה. וזה באמת מעניין אותי, כאילו, מה מחליט לנו על מי תאכל את הכל ולא תדע להפסיק, לעומת מישהו שלוקח קובייה אחת? אחד, אנחנו מקודדות גנטית אחרת. בואו נתחיל עם זה. יש אחת שמתוק לא יעשה לה את זה, כן? שניים, גם האופי שלנו, זה גם חלק מזה, אבל אני באמת חושבת שיש נשים שהן, הקרש שלהם לסוכר הוא גבוה יותר מאחרים. השאלה אם זה לסוכר או לפשוט משהו שהוא טעים שאני אוכל להפסיק? אני אגיד לך מה, בדרך כלל המשהו הטעים זה משהו שהתפרק, כן, לפחמימה פשוטה. אנחנו לא בקרייב אף פעם, לא על ברוקולי ולא על חסה, נכון? לא, וגם לא על חזה עוף, זה מוזר. מבינה? אז בסוף זה, קשיבי, זה מסמם אותנו, אין מילה אחרת. מסמם אותנו, מסמם את הילדים שלנו, ואנחנו חלק מהמשחק הזה, ואז אנחנו בוחרות. איך אנחנו רוצות לשחק את המשחק הזה? לא, אני צוחקת עליהם קודם, כי אני בדיוק אמרתי לבת שלי שבוע שעבר, איך בא לי סלט עם עוף כזה מעלה, והיא מסתכלת עליי כאילו, זה מה שבא לך? עם הזמן, זה מה שבסופו של דבר בא לך. אז זה משהו שאני כן רוצה לומר. ככל שאני מתמידה ומטמיעה אורח חיים אחר, בלוטות הטעם שלי משתנות. לגמרי. אם פעם כפית סוכר לא הייתה מספיקה לך בתוך הקפה, כן, היום את טועמת ואת לא יכולה לטעום את זה. זה מתוק לך, מה זה הדבר הזה? למה? כי בלוטות הטעם כבר התרגלו לטעם אחר. בלוטות הטעם שלנו לא אמורות, פעם באבולוציה שראינו עץ פרי, היינו קופצות עליו, כן, וזה היה הדבר הכי מתוק, או קנה סוכר. היום אנחנו מדברים על סוכר מזוקק. הכל מעובד. אז המקום הזה גם צריך להבין שצריך לתת לזה זמן. הרבה פעמים שנשים הן בהתמכרות, הן יכולות להקשיב לנו ולהגיד, מה הן מבלבלות לי את השכל? כי הן לא יכולות, הן לא מרגישות שהן יכולות להתנהג את זה. ולכן, המסר שלי זה לתת לתהליך זמן. תמיד אני אומרת, קלקול שעשינו במשך כל כך הרבה שנים, אל תצפי לתקן בשבוע, שבועיים, חודש, חודשיים וגם לא שנה. זה כמו נשים אחרי לידה, את מכירה את אלה שבלחץ שבוע, שבועיים אחרי הלידה, כבר מה, הג'ינס לא עולה עליי. לקח לך 9 חודשים להגיע למצב הזה, את מצפה שבשבוע, שבועיים הכל יחזור למקום. האמת שאת מדברת על ההתמכרות, ויש את הספר דופמיניישן, אני לא יודעת אם יש אותו בכלל בעברית, שדווקא שם באמת הם נותנים את הדוגמה של השוקולד, ואיך עובד הדופמין שלנו במוח. שמה שהם אומרים, את לוקחת קובייה אחת, ואת מצליחה לעצור בכוונה אחרי קובייה, אחרי כמה דקות כבר לא תרצי לקחת עוד. נכון. כי בעצם הדופמין שהגוף שלנו מפריש באותו רגע רק רוצה עוד ועוד, אבל ברגע שאת עושה לו עצירה, הוא כבר לא רוצה את זה יותר. אז אני רוצה לתת עוד טיפ לגבי אישה שנכנסה עכשיו אחרי יום עבודה, והיא רוצה ליפול על המקרר, או לאכול את השוקולד הכי זמין. ההמלצה שלי, קודם כל, אם היא רעבה פיזית, לאכול אוכל אמיתי, בסדר? מזון אמיתי. אבל אם היא רואה שזה באמת העייפות, השחיקה והדופמין עכשיו שמתחיל לדבר, לצאת, אני קוראת לזה לצאת מאזור הסכנה. צאי מהמטבח, אם את יכולה לרדת למטה, להסתובב 1000 צעדים, כן? ולחזור הביתה, את תראי איך את חוזרת אחרת. 1000 צעדים? נגיד. כמה זמן זה? לא, נגיד 10 דקות, בסדר? 10 דקות, בעצם מה את עושה באותו רגע? את עוברת מהמוח הרגשי שלך, כי כרגע השוקולד הוא רק מהמקום הרגשי, מזה שאת מרחמת על עצמך, ושמגיע לך, ואת צריכה פיצוי על היום הזה, את עוברת למוח הבוחר, הרציונלי. הסיכוי שאת תחזרי, ותרצי מזון אמיתי, או שבעצם פשוט עשי איזה מקלחת קרה, והדבר הזה ישתנה, זה העצירה הזאת. העצירה עוזרת לנו לעבור מהמוח הרגשי, למוח הרציונלי הבוחר מחדש. וגם אם אני אבחר את השוקולד מריר, ואני אראה שאני אסתפק בו. צריך לתת לתהליכים זמן, הבשלה, כמו בטבע. גם בטבע הדבש, כשאני מקבלת, כשאני יודעת לבנות שלי את הדבש, אני מספרת להם את סיפור הדבש. עד שהכפית הזאת הגיעה אליכם לפה, כמה דברים קרו בדרך. ואנחנו שכחנו בתרבות המשוגעת הזאת, וכל כך מהירה,
לכבד תהליכים. אני חושבת שמה שאת גם אומרת, מעבר לטיפ המצוין של מקלחת קרה או הליכה, זה בכלל המקום הזה שהרבה אנשים מדלגים עליו, ולא רק באוכל, זה הרגע לעצור הזה. אני אומרת, זה כמו רמזור, נכון? יש לנו קודם כל אדום, גם בזמן של כעס, גם בזמן של עצבים. ברגע שאנחנו מצליחים שנייה רגע לעצור, ואז באמת לקבל את ההחלטה הזאת ממקום הרבה יותר מודע מאשר ללכת עם מה שאני מרגיש באותו רגע. את יודעת מה הסתירה עוזרת לך? גם לשאול את השאלה הנכונה. למה אני בכלל, מה אני רוצה באמת? בדיוק, מה אני צריכה? לא מה אני רוצה. מה אני רוצה? אני רוצה את השוקולד. מה אני צריכה? אני צריכה עכשיו רגע של מנוחה עם עצמי. צריכה אולי רגע לשים נפ קטן על המיטה, רבע שעה, ולקום קצת מחודשת. מה אני צריכה? ואז השאלה הבאה, שאולי החשובה ביותר, זה מה יאפשר לי את זה? מה יאפשר לי עכשיו את המנוחה שאני צריכה, וזה לא יהיה דרך המקרר? ושוב, פעם זה יעבוד, ושלוש פעמים זה לא יעבוד. זה הטנגו הזה. ככה נראית ספירלת התפתחות. כי בדמיון שלנו, זה או שאני מצליחה, או שאם נפלתי, אז יאללה. אם שחררתי פעם אחת, אז יאללה, הלך כל היום. בוא נלך, נגעת נסעת. אבל אני אומרת לא. כל אזור שבו נפלתי, זה אזור לראות איך אני מפתחת את החוסן שלי, הגדול יותר, ואיך אני גדלה מתוך המקום הזה. אנחנו לא גדלות מתוך מקום סטרילי. כשנשים מגיעות לתהליך, אחד הדברים הראשונים שאני אומרת, אנחנו אומרות, אני רוצה שאתן תטעו, אני רוצה שאתן תצאו לארוחות שבת ולחברים וליציאות לבתי מלון. לא בא לי שתעשו תהליך במקום סטרילי, כי אז מה למדתן על עצמכן? אני רוצה שהחיים האמיתיים יפגשו אתכם. שזה הכי קשה. בדיוק. להתכונן ערב מראש ליום שאני יודעת שאני לא בבית, ואני צריכה להתארגן כדי שאני לא אחטוף משהו על הדרך, ואיך אני מכינה לי את הקופסאות של הצהריים, ואת לגמרי ותראי, גם אם נגיד יצאתי, אבל אני כל כך מחובטת כבר, ויצאתי ולא לקחתי את הדברים שלי. לא, אז אני חושבת שזה גם עניין, הרבה פעמים זה עניין של בחירות. כי גם כשאין לי זמן ואני מגיעה לאכול בחוץ, אז אני פותחת את התפריט ואני בוחרת באותו רגע. יפה. האם אני הולכת לאכול, כמו שאמרתי, את הדג עם הירקות המעודים, או שאני הולכת עכשיו לאכול איזה פיצה ופסטה, ואת כל הקינוחים ואת כל מה שיש, וזה באמת, וגם על ליפול, את יודעת, זה עניין של אם אני נופלת קומה אחת, או שאני נופלת 10 קומות אחורה. יפה מאוד, אני אוהבת מאוד את הדימוי הזה. שלי אם נפלתי קומה אחת, כל מה שאני עושה עכשיו, אני מתבוננת. מה היה שם? מה הפעיל את זה? מה הפעיל את הטריגר הזה? וואלה, אני לומדת על עצמי שכשאני עייפה, אני בורחת למקרר. אני לומדת על עצמי שאני מגיעה זכותה מהעבודה, ולא נותנת לי רגע, וישר עוברת לתפעל את הילדים, אני בורחת למקרר. תחשבי כמה אני למדה על עצמי, רק מתוך האירועים האלו, מתוך ההתבוננות, אני אומרת, זה גם אני מסתכלת על רוב הבתים, מה מלמדים אותנו מגיל מאוד קטן, שכשאנחנו עצובים, שאנחנו מאוכזבים, אז מה אומרים לנו, בואו נלך נאכל גלידה, בואו נכין לך משהו טעים, רוצה שוקו חם, סבתא שלי שתהיה בריאה, מכינה לנו כוס תה עם 3 כפיות סוכר. זאת אומרת, זה המקום הזה של לנחם אותנו באוכל, ואנחנו ככה גם, אי אפשר להתעלם מהאכילה הרגשית, שבאמת המקום הזה של לברר, לא סתם אמרת מקודם, של מה באמת אני רוצה? האם זה באמת את האוכל הזה, או שמשהו אחר נכון, זה מצחיק, כי אני אומרת לעצמי, גם את חוטאת, וזה גם את חוטאת. כולנו, אבל גם את נותנת לזוהי שלך שוקולד, ואת רוצה רגע שקט, גם את. נכון, כולנו. זה לא סטרילי. ואת יודעת, אנחנו גם דורות של שואה, ואוכל אצלנו זה מאוד מאוד רגשי עמוק. אז בוודאי ובוודאי, ואז אנחנו מגיעות לאיזה גיל, ואנחנו אומרות לעצמנו, מגיע לי יותר. מגיע לי להפיק מהגוף הזה יותר. הרבה פעמים גם יש את ההיבט הרגשי שדיברתי עליו בהתחלה, שבאמת בשביל לא לפגוש משהו, אנחנו בעצם הולכים לאוכל. שזה לא לפגוש אכזבה, לא לפגוש איזשהו כאב, לא לפגוש אפשרות של אכזבה, או להתמודד עם משהו שאני לא רוצה. ואז האוכל זה הנתיב אוטומטי. כן. ואז מה אני גורמת? יוצרת בעיה כפולה. כי מצד אחד, גם לא פתרתי את זה שנגיד, הבוס כעס עליי, לא שחררתי את לא יודעת, בצעקה, בכעס, לא דיברתי עם מישהו, לא פרקתי את זה, השארתי את זה, דחסתי את הרגש פנימה. מצד שני אכלתי, ואני בכלל רעבה, אז יצרתי בעיה כפולה. ואז אני הופכת להיות מין מנוע של רגשות שנדחס כל הזמן פנימה, ועכשיו רגשות זה המצפן שלנו. אם אני לא יודעת להשתמש בו, איך אני אתמודד בחיים שלי עם כל מיני סיטואציות? איך?
אני דוחסת רגש כל היום, ובתור נשים מאוד קל לנו לדחוס את הרגש, כי אנחנו רוצות להיות גם וגם, ולהראות שאנחנו סופר וומניות, ובסוף אנחנו מתפרקות או מפצות על זה בדרכים אחרות. וואו, יש כל כך הרבה, לא דיברנו על מחלות ודברים, כי באמת זה עולם ומלואו, אבל אני רוצה שתספרי טיפה, יש לך את המועדון שלך של הסייקל, איך את קוראת לו? כן. שבעצם מה זה אומר? אם עכשיו אני רוצה לבוא אלייך לתהליך של ירידה במשקל, או תהליך אפילו להיות יותר בריאה, בוא נקרא לזה לא ירידה במשקל, אבל לאכול יותר בריא, מה בעצם אתם עושים שם? בעצם הסייקל מבוסס על ההבנה שהגוף שלנו פועל לפי הטבע, לפי השעון הביולוגי, שיש לו מקצבים, שבכל רגע ביום מתאים לי לעשות משהו אחר, שהאכילה שלי בלילה צריכה להיות מאופיינת כאכילת לילה, עם כל המשמעויות של זה, עם זה שאני הולכת לישון אחר כך והולכת להתחדש, האכילה שלי בצהריים, שיש לי חלון אכילה, הזדמנות להכניס שם חלבונים טובים, להתייחס לכל רגע ביום כסייקל. בנוסף לזה סייקל, זה אומר שכל גיל יש לו סייקל משלו. לכל גיל יש התאמה וצרכים שהגוף שלי צריך. מה שהוא צריך בגיל הפוריות, לא צריך בגיל המעבר וכיוצא בזה. ובעצם בתהליך שאנחנו מעבירות, שהוא 10 שבועות, אנחנו חולשות על האכילה שלנו בצורה, ב-360, שזה אומר אנחנו עובדות קודם כל על החלקים התזונתיים, מה מתאים לי תזונתית, מה מאזן אותי, מה מייצר לי מוח שבע, שזה החלק הראשון, התשתית. אנחנו מייצרות סביבה שהיא מנצחת. אני את העבודה שלי ואת הספר, הכל סביב נשים שהן עסוקות, נשים שאין להן זמן, שהן אומרות לי, תקשיבי, אני לא אישה שמבשלת, תלמדי אותי איך לעשות את הדבר הזה. אז אני תמיד אומרת, את צריכה חצי שעה ביום לעצמך, אין לך, אל תבואי. אני באמת חושבת שמישהי שאין לה את החצי שעה ביום לעצמה, מה שווה כל הטירוף שהיא מסתובבת כל היום ונותנת לעולם, אם אין לה חצי שעה לדאוג לעצמה. אז אנחנו מלמדות אותך לייצר סביבה שהיא מנצחת, שכשאני מגיעה אחרי יום עבודה, אני יכולה לפתוח את המקרר ואני יודעת מה אני הולכת, וזה לא בהכרח רק מזון, זה יכול להיות גם משהו מתוק, כן. אבל איך אני מכניסה אותו בתוך היום. והפן המאוד מאוד משמעותי, זה ההתנהגות שלנו, ההרגלים שלנו. איך אני לוקחת את סט ההרגלים שלי, ובעצם מנחסת אותו לסט הרגלים חדש, שעובד בשבילי. כי בסוף אני לא רוצה שאת תהיי כל הזמן במאמץ. אני רוצה שיהיו לך הרגלים שיוטמעו כמו צחצוח שיניים שלך. ואז בעצם זה כבר חלק ממך. וזה מגיע לך בלי לחשוב. כמו שקיים בבוקר את אמרת מצחצח שיניים, אף אחד לא חושב על זה. כשאת קמה לשתות את הכוס מים שלך, את לא חושבת, רגע, היום אני אשתה, היום אני לא אשתה, זה כזה. זה בילדין. ואת כבר אומרת, את בלי לשים לב, כבר מספרת איך לאט לאט את מפתחת לעצמך זהות חדשה, וזה מגיע כמו חוליה ועוד חוליה, כי כשאני רואה שיש לי תגמול, אני רואה שזה מתגמל אותי, שאני מרגישה יותר טוב, שההיקפים מצטמצמים, פתאום אני אומרת, יש פה משהו, אני ילך לדבר הבא, ולדבר הבא, ובעצם אני מייצרת איזו מעטפת הוליסטית, שבעצם עוזרת לי לחייל את המנגנון. נשמע שאתם נותנים ככה את כל המעטפת, שהיא באמת מאוד חשובה, כי לעשות תהליך בלי כל ההבנה ובלי כל השינוי הרגילים, זה לא באמת מחזיק. זה תהליך שהוא בעצם אומר לך, שידע זה לא מספיק. אמרנו שידע קיים בכל מקום. את צריכה מישהו שיהיה איתך, שישקף לך, שיפדבק אותך, שיגיד לך, את שומעת רגע? גם אני הייתי שם. גם אני הייתי שם. אני יודעת בדיוק איך את מרגישה. וזה משהו שאנחנו צריכות בעולם החדש. באופן כללי, אנחנו לא נועדנו להיות לבד, אנחנו נועדנו לעשות תהליכים עם עוד אנשים שישקפו לנו, פשוט כל כך הפכנו להיות כל משפחה לעצמה, ושכחנו שבעצם האמת שלנו זה לחיות בקהילה גדולה, ואני חושבת שאולי מהפכת הידע זה מה שהיא תביא, את ההבנה הזאת שאנחנו לבד כבר לא שווים כמו שאנחנו ביחד, בטח כשזה קהילה שהיא נשית. איזה סיומת מהממת. ליב עזריה, תודה רבה שהגעת. תודה כיף לדבר איתך. תודה. זה כיף.